שלום לכם ושבוע טוב. טירוף בטרנר. הפועל תל אביב עם הקהל האדיר שלה, הפועל באר שבע עם הקהל הנהדר שלה, והכל מוכן כאן לערב ענק של כדורגל ישראלי במיטבו בליגת ווינר. הנה אליניב ברדה יוצא מחדר ההלבשה וכמובן הולך להתחבק עם כל האנשים שהוא מכיר כל כך טוב. 10 שערים ברציפות בליגה יש לו, שני רק לערן זהבי שעשה זאת 17 משחקים. כדור נהדר עכשיו לדוד זאדה בתוך הרחבה, 1-0 הפועל באר שבע. אופיר דוד זאדה, כולם חשבו שהוא מאשר למרכז, אבל הוא יורה ברגל שמאל לפינה הקצרה, פינה שאופיר צור היה חייב לחסות, ואסף צור סופג את הראשון. 1-0 לבאר שבע, דקה 60. יש אישור. טוריאל רגל שמאל מסובב פנימה, 1-1. סתיו טוריאל מסובב נפלא, והפועל תל אביב חוזרת בדקה התשיעית. איזה ערב יש לנו, ועתידנו לפנינו. שער נהדר של טוריאל, אבל גם פה מניות בכורה לשוער בשער. אומר יפה על הכדור, הפועל תנסה שוב, כדור הולך לפינה הרחוקה, די דליל שם, ועכשיו הניסיון אולי של הפועל תל אביב לכבוש עוד שער אחד. הכדור עכשיו בתוך הרחבה, ודאפה מפספס. פעולה יוצאת מן הכלל של רן בנימין. שוב פיבן שוכב, למקין כבר עם החולצה. באמת אין להפועל תל אביב מגן ימני טבעי, אז למקין נקרא לדגל. טקסה מרגיש קצת סגור. ועכשיו דאפה יכול לכבוש. הצלה גדולה של מרציאנו. מרציאנו טעה ומרציאנו לקח. אנחנו יודעים שמרציאנו יש את הבעיה במשחק הרגל, בטח לטווחים הבינוניים. פה הוא מנסה לתת צ'יפ לאמצע, כדור נוראי שמוציא 10 שחקנים מהמשחק, ודאפה עם החמצה ענקית, המצב הכי נוח שאפשר. עוד הגבהה של דן ביטון, והכדור הזה נהדף, עוד ניסיון, הצלה מהקו. איזו הצלה מהקו, כמעט הפועל באר שבע עולה כאן ל2-1. נדמה לי זה היה גיא מזרחי או שזה זי אחמד, תכף נראה. בואו נראה מה היה במצב הקודם. הנה ההגבהה, לדעתי בכל מקרה היה פה נבדל. תראה את למקין מציל פעם אחת ומציל פעם שנייה. קנגווה עם ההגבהה למרכז, סטטנוביץ' פוגש את הכדור אבל לא מצליח לנתב אותו למסגרת. אחמד מוריד את הכדור לאליאל פרץ, פרץ נכנס לרחבה, עכשיו גיא מזרחי, איזו הצלה של צור. כדור הלך די למרכז אבל בעוצמה אדירה. ברדה רואה ששינוי, הוא הולך להכניס גם את סילבה גם את לואיסו. בנימין עם פעולה נהדרת, עכשיו יש להפועל תל אביב יתרון מספרי. בואו נראה את הניסיון. דאפה, מרציאנו סוגר את הפינה. קרן להפועל תל אביב, מהלך ראשון וזה ראוי בזכות רן בנימין. אליאל פרץ, גנח עושה את ההטיה שלו, מגביה לפינה הרחוקה, וזה בעמוד, זה עוד לא נגמר, ועכשיו הכדור הזה יוצא לקרן. טירוף כאן בטרנר. הנה כדור הקרן, מה יהיה בו ראשון? יש עבירה? לא, יש פנדל. יש כדור עונשין מ11 מטרים. משיכת חולצה לדעתי הוא ראה. משיכת חולצה של דאפה על ונטורה. לא, משיכת חולצה של דאפה על ונטורה, בוודאות. הנה המשיכה, ראינו, הנה דן ביטון מול צור, ביטון כובש!
כדור הקרן. קרן קצרה. מקבל בחזרה קנגווה. מגביע לפינה הרחוקה! אליאל פרץ היה צריך לעשות את מה שסאי אחמד עשה קודם, לנגוח לפינה הרחוקה. שריקת הסיום כאן באצטדיון טרנר. השישי במספר, הניצחון השישי ברציפות של הפועל באר שבע העונה, שומרת על מאזן מושלם.